773 מיליון כתובות מייל וכמעט 22 מיליון סיסמאות נחשפו. על פי ידיעה שהתפרסמה היום על ידי מומחי האבטחה טרוי הנט, מסתבר שבימים האחרונים מסתובב ברשת מאגר ענק של מיילים וסיסמאות השייכים לאנשים פרטיים. על פי טרוי זהו המאגר הגדול ביותר שדלף אי פעם. אז אם אתם רוצים לבדוק אם המייל שלכם נמצא ברשימה שדלפה, אתם מוזמנים לראות כיצד ניתן לבדוק זאת. אוקיי, אז מה שצריך לעשות זה להיכנס לאתר Have I Been Pwned, ושם להקליד את כתובת המייל שלכם. זהו אתר ותיק שמנהל מאגר ענק של פרטי גישה וסיסמאות שדלפו לרשת במסגרת פרצות האבטחה הרבות שמתרחשות בשנים האחרונות. האתר שייך לחוקר האבטחה המוכר והוותיק טרוי הנט, והוא כולל יותר מ-501 מיליון סיסמאות שהגיעו מ-3,000 מתקפות ודליפות שאירעו בזמן האחרון. מה שצריך לעשות זה להקליד את המייל שלכם כאן, הנה נקליד את שלי לצורך הדוגמה, ולאחר מכן נלחוץ כאן, פאונד, בואו נראה. אוקיי, שימו לב שהאתר מצא שכתובת המייל שהקלדתי נמצאת במספר מאגרים שדלפו לרשת. עכשיו, אם אני אגלול את המסך כלפי מטה, אני אוכל לראות באיזה תאריך זה דלף לרשת, ואיך קוראים למסמך שבו המייל שלי והסיסמה גם כנראה הודלפו. אז כמו שאתם רואים כאן, בעצם יש לנו רשימה של מסמכים שהודלפו, שבהם נמצאים בעצם כתובות מייל וסיסמאות. עכשיו שימו לב, המייל והסיסמה יכולים להיות קשורים לכל שירות שאתם רשומים אליו, לאינסטגרם, לג'ימייל, לפייסבוק וכן הלאה. לכן אם אתם רואים את המייל שלכם ברשימה, אני מציע לכם להחליף סיסמאות בכל המקומות. כאן התאריכים שבהם הודלפו אותם מסמכים, וכמה כתובות מייל נמצאות בכל מסמך ומסמך שנמצא כאן. עכשיו שימו לב, לאחר שתלחצו על אחת מהרשימות כאן, אתם תופנו לאתר שבו נמצאת הרשימה, ואתם תוכלו לראות את כל כתובות המייל או הסיסמאות שדלפו. עכשיו שימו לב, נגיד אני לוחץ כאן על הקישור הזה, שימו לב שהרשימה הזאת הוסרה מהרשת, אז בואו נחפש רשימה אחרת. הנה כאן יש לנו רשימה, כמו שאתם רואים, של מיילים וסיסמאות, ואתם תוכלו לחפש את המייל שלכם בין כל המיילים שמופיעים כאן. עכשיו, במידה והוא מופיע, קודם כל אני ממליץ לכם לבדוק את התאריך שבו הרשימה הזאת הודלפה. אם למשל הרשימה פורסמה בשנת 2017 או 2018 ומאז לא החלפתם סיסמה, כן, יש כאלה שלא החליפו במשך שנה או שנתיים סיסמאות, אז אני ממליץ לכם להחליף באופן מיידי את הסיסמה שלכם, ובנוסף להפעיל את האפשרות אימות דו שלבי. דיברתי על זה, אני אשים לכם קישור על זה בתיאור של הסרטון, אתם מוזמנים לצפות בסרטון ולהפעיל את זה בחשבון שלכם. ובנוסף ניתן לראות מאיזה שירות בדיוק הודלף המייל. במקרה שלי זה משירות הכישורים של ביטלי ומאתר הוידאו Daily Motion. וניתן לראות גם את התאריך שבו הודלפו המיילים והסיסמאות באותו אתר. אוקיי, בוא נבדוק את כתובת המייל השנייה שיש לי. אני מקווה שלשם לא הגיעו. אוקיי, בואו נראה. או-או. אני רואה שהגיעו גם אליי. אתם רואים? Collection number 1. בינואר 2019, מאגר גדול מאוד של מיילים וסיסמאות דלף לרשת. אוקיי, אז זה אומר שאני הולך לשנות את הסיסמה שלי עכשיו. אני מודע לכך שחלק מכם לא ירצו להקליד את כתובת המייל שלהם באתר, מחשש שהמטרה שלו היא לאסוף כתובות מייל או חלילה להשתיל איזושהי רוגלה במחשב במהלך הבדיקה. אבל אני יכול לומר לכם שאני באופן אישי השתמשתי ועדיין משתמש באתר הזה המון, והוא גם מומלץ על ידי אתרים רבים ברחבי העולם. אבל בכל מקרה, זה על אחריותכם בלבד. אז זהו חברים, עד כאן להפעם. אני מקווה מאוד שתהיו זהירים ותשימו סיסמאות מורכבות וגם תפעילו את האפשרות אימות דו-שלבי. זה חשוב מאוד. אז תודה רבה לכולם, ונתראה בסרטון הבא.